שלום לכם, חברות וחברים. הרבה שואלים אותי את השאלה הזו, אז אני אמרתי שאני אענה לכם הסבר, כי בטח כמה שואלים, אז יש מאות שרוצים לשאול ולא יודעים. שאלון 582-807, השאלון השני שיקראו לו אחר כך בהמשך, לא משנה איך. השאלון השני בחמש יחידות, הוא לא אמור להיות שאלון קשה. למה הוא לא אמור להיות שאלון קשה? זה לא כמו השאלון הקודם, שהיינו צריכים ללמוד המון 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 חומר, ורק אחרי שסיימנו, והיינו צריכים ללמוד עוד כמה דברים, אז יכולנו לגשת לשאלות בגרות רק בפברואר שלפני הבחינה, בינואר, כי היינו צריכים לסיים. מתחילים חקירה של פונקציה, לומדים על פולינומים, ואחר כך ככה, ואחר כך ככה, ושורש, ו... פה לא, פה למדת נושא, לא צריך לחכות לנושא אחר. למדתי מספרים מרוכבים, סיימתי, אני יכול כבר לתרגל שאלות של בגרות, לגשת ישר לשאלות של הבגרות. אז מאיפה מתחילים? בסדר? אז יש לנו שתי פונקציות שנלמד לחקור אותן. לאן ומעריכית. EX או AX או משהו כזה. בסדר? פונקציות מהסוג הזה. לשתי אלה העליתי קורסים שמלמדים את כל מה שצריך כדי לדעת את זה ולהתמודד עם שאלות של בגרות. אז קודם כל תתחילו מהחקירה של פונקציית לאן ופונקציית EX. פונקציית X, לפני זה יש קורס שנקרא פתרון של משוואות לוגריתמיות. ככה, או עם ת' או עם ת'. בסדר? פתרון משוואות. זה כאילו מקדים לזה כדי שנדע לפתור משוואות. למה להתחיל עם זה? משום שהחומר הזה הוא המשך של מה שלמדתם בשאלון הקודם. אתם כבר יודעים לחקור, אתם יודעים שכדי למצוא נקודת קיצון צריך לגזור ולהשוות לאפס. אז מה שתלמדו פה זה רק איך גוזרים אותן? ולהשוות לאפס זה לפתור, לדעת לפתור משוואות עם לאן ועם EX. זה לא משוואות מסובכות, בסדר? לדעת לפתור משוואות כאלה. זאת אומרת, זה יבוא לכם חלק כהמשך של השאלון הקודם, לכן רצוי שתתחילו עם זה, בסדר? עכשיו תראו, יש את הספרים האלה, נתתי רק לדוגמת, רגע, זה כבד, הספרים האלה של, זה במקרה גורן, יש גבע ויש עוד כמה, זה המון, וואלה, קשקשת, כאילו לא פלא למה לומדים את זה בשנה, זה המון קשקשת, ולא מעטים מהמורים שלכם, מתחילים כאילו מההתחלה, עמוד 11, מתחיל גיאומטריה אנליטית, מה זה ג' 2, במה זה מתחיל? אלגברה, חזקות, חזקות, חזקות כאלה, וחזקות כאלה, וחזקות כאלה. לא צריך את כל הדברים האלה, זה התברברות שבסוף אתם לא עושים עם זה כלום. בסדר? הקורסים שאני עושה, הם מתמקדים בלגשת תכלס, להבין את הנושא, כדי שיהיה לכם כלים ללכת לבגרות. אז לא צריך לקחת את הספרים האלה ולעשות אותם מההתחלה. תלכו ישר לפרקים של החקירה, תראו את הקורס שלי או שכל אחד אחר, כן? ותתחילו לפתור. תפתחו את הספר בחקירת לאן, ותלכו עם הקורס, אני מראה פתרון של משוואות, תקחו משם המשוואות, תפתרו. לא צריך לחרוש, כדי לפתור משוואות לוגריתמיות, אתם צריכים לפתור איזה 7-8, זהו. 10 מקסימום, קצרות כאלה. לא צריך ללכת עם הספר מההתחלה עד הסוף. סיימנו את זה, נכון? 1. 2, פתרון של משוואות. אנחנו נעבור למספרים מרוכבים. בסדר? ולמה למספרים מרוכבים? כי גם זה יכול... אם מלמדים לפי הספר שלב שלב, זה נושא ארוך. אם מלמדים תכלס, וגם לזה יש קורס, גם זה העליתי קורס. אם מלמדים תכלס, זה חומר, זה כמו ללמוד אלגברה מחדש. חיבור, חיסור, חילוק וחזקות. אבל מה במספרים מרוכבים? בהתחלה זה נראה מפחיד, אבל מתרגלים את זה ורואים זה תרגלים טכניים. ואז קל להבין את זה, זה לא, זה משהו טכני שקל להבין אותו, בסדר? הניסוחים שם של השאלות, של השאלון הזה, נראים בהתחלה מפחידים. תתרגלו, זה גם נושא שאפשר להשתלט עליו לבד. בסדר? אחרי זה יש לנו את הגיאומטריה האנליטית. אז אנחנו מדברים, אתם ילדי קורונה, נקרא לכם, הורידו אליפסה, אבל יש שם אליפסה ויש פרבולה ובוא נאמר מעגל. קצת מעגל וכל מיני... ודברים שנלווים לזה, כמו מה שנקרא מקומות גיאומטריים. בקיצור, אנליטית. שימו לב, זה לפי הסדר. אנליטית. גיאומטריה אנליטית. זה הנושא הבא, שם לומדים. מעגל נקרא לזה, אליפסה. אליפסה אתם לא, בינתיים נכון עכשיו. ופרבולה. בסדר? 1, 2, 3. אז זה הסדר. חקירה. מרוכבים. הולכים לאנליטית, מתחילים, באנליטית תלכו בספר לפי השלבים שם, מעגל, קצת פונקציה קווית, פרבולה ואליפסה ומקומות גיאומטריים. ואחרון, אחרון חביב, הוא כמעט חביב, למה? הוא הרבה פוחדים וקטורים. הרבה פוחדים, מה זה נושא קשה? כי כמעט
הרבה מורים לא מלמדים את זה כבר, הם אומרים תוותרו על זה. ובכלל בקורונה, בגלל שהיה בחירה אקראית, לא לפי פרקים, אז הרבה לא למדו את זה. הבעיה עם הנושא הזה שהוא נושא ארוך, ובסוף יש שם רק שאלה אחת. זה כאילו, אני אתן לכם הדמיה, זה כאילו בי"א התחלתם ללמוד גיאומטריה. תחשבו, מחפיפת משולשים עד מעגלים. בי"א, ובסוף יש לכם שאלה אחת. זה אותו דבר, זה ללמוד כל כך הרבה על שאלה אחת. אז מי שניגש לחורף, שיזדרז עם אלה, והוא יכול להשיג אותם, וקטורים תשאירו לסוף, כי אתם צריכים לתת שם הרבה אנרגיה והרבה לימוד. והדברים האלה, ברגע שלמדתם, אתם כבר יכולים לתרגל שאלות של בגרות. העניין הוא שהווקטורים, לא רק שהווקטורים הם חומר ארוך, הם הרבה פעמים משולבים ממה שנקרא טריגונומטריה במרחב. הטריגונומטריה במרחב, לא צריך להיבהל, טריגו במרחב. בשאלון הקודם למדנו טריגו במישור, מישור, כן? דו-ממדי. במרחב זה תלת-ממדי. פירמידות, תיבות, בסדר? פירמידות למיניהם, תיבות, גובה הפירמידה, מנפח הפירמידה וכל מיני כאלה. תיבה, קובייה, מנזרה, בסדר? והווקטורים משתלב עם זה. בסדר? דוגמה, מציגים פה, אומרים זה הווקטור ככה וזה הווקטור ככה. מה האורך של הווקטור מפה לפה? משלבים את זה בטריגו במרחב. אם אני אסורק ככה במהירות, לא היו הרבה שאלות של טריגו במרחב שעמדו בפני עצמם. כאילו שאלה נטו שהיא טריגו במרחב. אלא תמיד, אני לא יכול להגיד לכם שזה כלל, זה לא חוק. זה ברוב המקרים, ברוב המוחלט של המקרים, הם היו משולבים, וקטורים וטריגו. כמו שהדגמתי לכם פה, יש פירמידה, אני צריך לדעת את החוקים של פירמידה, ואז משלבים לי וקטורים פה, וקטור מפה, וקטור, כן, וקטור זה כזה כוח עם כיוון, גודל עם כיוון, בסדר? לא צריך להיבהל מזה. אז רק בגלל שזה נושא ארוך, אז אני אומר, תשאירו אותו לסוף, ובטח לא תתחילו, כי אם אני מתחיל, זה נושא חדש, הוא ארוך, שום דבר שם לא קשור למה שלמדנו בעבר, שום דבר, רוצה מפעולות חשבון, בסיסיות, לא קשור למה שלמדנו בעבר, כלום. אז למה לא להתחיל ממה שמוכר לי? אני יודע לחקור פונקציה, רק תלמד אותי איך לגזור ואיך לפתור את המשוואות. השאר אני יודע, אני יודע שעושים טבלה, אני יודע שגוזרים, אני יודע שמשים לאפס, אני יודע את הכללים. בסדר? מה שגם שתראו בשאלות האלה, הסעיפים האחרונים, נכון? יש לכם סעיפים לחקור זה, סרטט את הגרף הפונקציה. זוכרים ב-806, קראנו לזה סעיפים אחרונים, סעיף ו', סעיפי חשיבה. את אותם סעיפים אתם יכולים להדביק משם לפה. כן? נותנים לכם פונקציה לחקור fx, ואחר כך נניח ניקח משהו פשוט, אומרים לכם סרטטו את fx, מינוס fx. אתם כבר מכירים מה קורה בין זו לבין זו. אז זה יופיע בסעיפים האחרונים, זה לא משהו חדש. זה נורא בעיום להתחיל מזה. מאבדים את הביטחון, אתה חושב שכאילו, וואו, הלוך, שאלון חדש לגמרי, ואחרי שנשברתי מורלית מזה, מלמדים אותי את זה. ואני כבר, הכל מסובך לי, הכל מורכב לי, הכל קשה לי, ושכיבים אותי לחומר שהוא קל יחסית, אמור להיות קל בשבילי, זה נראה לי מסובך. זה הסדר. בסדר חברים? אז אני עשיתי את הקורסים לכל הדברים האלה, אני מתחיל אנליטית עוד מעט. אתם יכולים לבוא ללמוד בקורסים שלי או בכל מקום אחר, אבל זה הסדר. היתרון שאם תבואו ותלמדו בקורסים שלי, אנחנו באינטראקציה יומיומית, אנחנו לא תראו סרטון ושלום על ישראל. יש קבוצות, מדברים, עונים, שואלים, אם מישהו אומר לי חסר, שמה משהו לא מובן לי, אז אני אוסיף סרטון נניח, שעולה על דברים אלה, וזה הכוח שיש לנו בזה. בסדר? זה הכל חברים, זה מי שמשתלט על זה יכול כבר לגשת בחורף, מי שלא בקיץ זה לא נורא, בסדר? זה לא נורא. אז זה ההסבר לזה. תודה לכם חברים, אני אודה לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.